מתכנסת ממש הספרדי הגדול באירופה של יהודי בולגריה, הספרדים. הם אספו שקל שקל כדי לבנות את הבית כנסת הזה. המנורה הזו הביאו אותה המון, מבינה את כל כל הזהב שמסביב, תרמו ועשו בית כנסת לתפארת ממש יפהפה, עם שמונה, זה מסמל את הברית מילה. יש כאן חנוכיה של שבעה קנים כנגד בריאת העולם שבעה ימים, יש שם כתר, פרוכת ו-12 השבטים. דע לפני מי אתה עומד, בית כנסת מושקע ממש, תראו את עזרת נשים, מהמם, ממש מהמם, כל הכבוד להם, לתפארת. הבית כנסת הזה נבנה לפני 110 שנים. ממש יפה להפליא, ממש להפליא, אין מה להגיד, כל המנורה.